בוא נראה שנייה דברים שאילת שקד אמרה. איימן עודה מסית נגד מדינת ישראל ומוסדותיה, איתו לא עושים שום הסכמים, מקומו מחוץ לכנסת ישראל. אבל שימו לב, מה אומר אלוף משנה במילואים, מתן כהנא, טייס בשייטת מטכ"ל, היום בריאיון לרפי רשף, יש לנו את זה, את הציוץ של עמית סגל. ובכל מקרה, מה שהוא אומר זה, כן, אנחנו עומדים לשתף פעולה עם ה... אין לנו בעיה, לא פוסל ישיבה עם הרשימה המשותפת, הוא לא אמר ישיבה אגב, הוא אמר שיתוף פעולה, לא נעשה שום דבר שסמוטריץ' וביבי לא עשו, זה משפט שאני לא מבין. אני רק אסיים ונגיד, גם צריך להגיד שראש הממשלה בנט, בראיונות שהוא נתן אמר, הם לא ישבו בממשלה ולא בקואליציה, אבל לא פסל שיתוף פעולה קואליציוני. אבל אני אגיד לך משהו, הטענה הזאת שמשמיע מתן כהנא ורבים כמותו, היא כל כך מופרכת ומגוחכת מסיבה מאוד פשוטה. הרי בסוף, אם אין לך רוב לממשלה מסוימת, כמו לממשלה הזאת עכשיו של בנט, כי הרי זה 60-60 בכנסת, וכל הדרך שלך לשרוד ולהעביר חוק, ולא משנה כמה הוא חשוב, זה באמצעות הרשימה המשותפת, אז מה זה משנה אם היא יושבת בתוך הממשלה או היא יושבת בספסלי האופוזיציה? בסוף, ככה אתה מצליח לקיים את הממשלה, אתה לא מצליח בשום דבר אחר. באותה מידה שהממשלה הנוכחית יכולה לשתף פעולה עם הרשימה המשותפת, ככה גם האופוזיציה, אם היא רוצה להפיל את הממשלה, היא תהיה חייבת את הרשימה המשותפת. אופוזיציה לא בוחרים. זה לא בוחרים, אתה יושב באופוזיציה, אתה לא בוחר. זה קלישה, יקי. אם אתה רוצה להפיל את הממשלה, אתה חייב אותה. זה לא ילך ככה. אבל ג'וש, אני רוצה להגיד שלא שופט תפוחים לאגסים, אחי. התפקיד של האופוזיציה זה להפיל את הממשלה. לא משנה מי אתה. תשמע, גם את האופוזיציה אתה לא בוחר, הממשלה אתה בוחר. לא רק זה, גם באופוזיציה אתה לא נותן להם שום דבר, כי אין לך מה לתת להם. קואליציה, לעומת זאת, אם מחר הם ידרשו משהו, הממשלה, ואחמד טיבי יגיד להם, בתמורה הזאת, חברו עכשיו, חיברתם את כל הנגב הלא חוקי, חברו גם את הגליל הלא חוקי לחשמל. בתמורה לזה, הממשלה יכולה לתת. זה ההבדל בין קואליציה לאופוזיציה. אתה לא יכול להשוות, כי אף אחד לא בחר להיות איתם. ומה שקורה בימינה, הדבר המאוס הזה, ומה שקורה בימינה, ערכי, כביכול, מה שקורה ליאיר לפיד, שעוד היה ציוני אי פעם, ממרץ עבודה, אני כבר לא מצפה, שהם מוכנים להישען על אלה, סלח לי, זה פשיטת רגל. אגב, שתדעו לכם, כשבנט אתמול כותב, או הבוקר, אני לא זוכר בדיוק מתי זה היה, שהוא מעריך את כל החיילים והשוטרים מכל העמים, איך הוא אמר את זה? מכל הדתות. כל המגזרים והעדות. מכל המגזרים והעדות, הוא פשוט משקר. כי אם הוא מסוגל לשבת הערב בראיונות טלוויזיה ולומר, כן, הם לא ישבו איתנו בתוך הממשלה, ומה שהוא מתכוון, אנחנו נקבל מהם רשת ביטחון מבחוץ, זאת אומרת שהוא יורק לכל החיילים והשוטרים בפרצוף, אם הוא משתף פעולה עם הרשימה המשותפת ככה. אני רוצה לדבר על הקריאה לחקור את איימן עודה. וזה משהו שכן מפריע לי, כי הדברים ש... אנחנו נגיד, יואב סגלוביץ' גם אמר היום, אגב, היה גינוי מכל הקשת. נכון. יואב סגלוביץ', שהוא כמובן היה בכיר במשטרה, ניצב בדימוס, גם דיבר שאולי זה על הגבול לפחות של עבירה פלילית. אז אני חושב שלא תחקור אותה עם הנודה על הדברים האלה. אנחנו רוצים, למרות שמדובר בדברים מאוד מאוד קשים, וממש על סף ההסתה, אני לא הייתי רוצה לראות חברי, אני לא הייתי רוצה לראות בכלל חקירות שנוגעות לחופש הביטוי, בדגש על חברי כנסת ונבחרי ציבור, וכאן אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים. זהו, אז אני רוצה להתחבר אליך לפני זה. איימן עודה ורשימתו, אף אחד מהם לא נפסל מריצה, ומיכאל בן ארי כן. שגם אז התנגדתי לזה. לא, אני אומר לך, אני מנסה להבין את המשפט. מי שצריך להכריע האם מי שיכול להתמודד לכנסת או לא, זה רק בית משפט. וכל עוד מדובר בדיבורים באלמה, והם לא הגיעו להכרעה של בית משפט על הסתה, האדם כן יכול להתמודד. בין אם זה בן ארי, ובין אם זה איימן עודה. מי שקובע מי שיתמודד זה החוק. בית המשפט כפוף לחוק. זה שבית המשפט עושה מהחוק חוכה ויתלולה, כי על פי סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, שנייה, מי שלא מכיר, ג'וש, אני מכיר לך דברים כהווייתם. מי שלא מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית או דמוקרטית, או תומך במאבק מזוין של מדינת אויב נגד ישראל, ואי אפשר להתכחש שהם לא מכירים בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ותומכים במאבק מזוין, אם בית המשפט... מאבק מזוין במדינת... מי שאומר שנסראללה הוא דוגמה ומופת, תומך במאבק מזוין... אבל העובדה להגיע לבג"ץ... יש לי שאלה, שנייה. במדינה יהודית הם תומכים... אבל בן ארי כן נפסל. במדינה יהודית הם תומכים, הם לא, נכון? הם אומרים את זה גם. איך בית המשפט לא מבין את מה שכל סטודנט שנה א' למשפטים מבין?